Oh, damn. חי בלילה, חזרנו עם יוזמה מבורכת שאנחנו עוקבים אחר כאן בתוכנית סיכוי שווה. זה עמוד פייסבוק חדש שעוזר לשלב אנשים בעלי מוגבלויות בשוק התעסוקה. איך זה בדיוק עובד? לילה טוב ליוזם הפרויקט, אורן אלמן. לילה טוב, נדב. בעצם הפכתם ללשכת תעסוקה אלטרנטיבית. אני מקווה שאנחנו נהיה לשכת תעסוקה אלטרנטיבית. זה הכוונה שלנו לפחות. איך זה עובד בינתיים? תספר לנו. יש לנו את הסיכוי שווה, ואנחנו מפרסמים שם כל מיני בקשות של אנשים, גם שמחפשים עבודה, וגם אנשים שמחפשים עובדים עם מוגבלות, בכדי לתת להם סיכוי שווה, כך גם נקרא הדף הזה. פרסמנו כמה סיפורים מדהימים, ויש לנו כמה הצלחות יפות מאוד. אנחנו גם פיתחנו כמה שיתופי פעולה, כל מיני גופים, כמו תמ"מ, ואנחנו עושים את השידוכים. תספר לנו למשל על אחת ההצלחות, מישהו שהצלחת למצוא לו עבודה. הכי יפה היה הסיפור של גל באור, שהיא נערה עם פיגור קל, בינוני, שמחפשת עבודה במטבח, ומחפשת עבודה הרבה זמן, ואמא שפנתה אלינו, פרסמנו את הסיפור שלה, שקיבל המון לייקים וגם המון צפיות, בערך 36-37 אלף צפיות. והיא קיבלה כמה הצעות עבודה, אנחנו מחזיקים אצבעות, ואולי נוכל לעדכן אתכם בקרוב בזה שהיא התחילה לעבוד. ויש עוד סיפור של מיכל, שהיא עם חולת אפילפסיה, שהתחילה לה בשבוע שעבר בעקבות פנייה שלה אלינו, ואנחנו מקווים שיהיו עוד כאלה. מה המטרה הסופית? המטרה הסופית היא לשנות את העולם, כלומר, לייצר מערכת חוקים שתאפשר העסקה של אנשים עם מוגבלות במדינת ישראל, לתת סיכוי שווה להעסיק 3-5% אנשים עם מוגבלות בשירות המדינה, כך גם בגופים הפרטיים, וזה מה שיפתור בעצם את המצב המעוות שקיים היום. אז זה הזמן, אורן, יחד לפנות למנהלי חברות שאולי צופים בנו. כנסו לעמוד איזה סיכוי שווה, תוכלו לראות שם מגוון גדול של מועמדים לעבודה, תעסיקו אותם. אנחנו נמשיך לעקוב יחד איתך, אורן, שזה אכן חזק, קורה. חזק, תודה רבה. שיהיה לילה טוב. ביי ביי.